כל כך יפה, כל כך כיף, אני כל כך שמחה. איזה כיף, זה משהו חדש, זה מימד חדש עבורי. זה בעצם סרטון שאני צילמתי, כמו שאר הסרטונים, אני כל כך אוהבת לצלם בטבע. זה כל כך מרפא אותי ומביא לי המון אהבה ושמחה ללב. ואני מקווה שגם למי שצופה בזה, זה מהדהד באהבה ושמחה. זה כל כך כיף לי להתנסות בדברים חדשים, ולהביא את כל הדבר הזה לממש לריפוי הלב שלי, לפתוח את הכנפיים ולהמריא, להמריא עם כל מה שכיף, לשים את הפוקוס על מה שנעים וטוב. זה מה שאני משתדלת לעשות, וככל שאני מצליחה לרפא את עצמי, אני מקווה גם שמשהו מזה עובר אליכם ויהדהד לכם את האהבה והשמחה ברגע שהיא עוברת דרכי. אז אני מקווה שתהנו, זה סרטונים חדשים שאני מנסה ורוצה להתנסות בהם. זאת התנסות ראשונה, בעצם לשים סרטון ברקע ולשיר את מה שעולה באותו הרגע. זאת גם השירה שבעצם עוברת דרכי. זו שירה שנוצרת ומתהווה מתוך ההוויה, ואני משמשת כלי שדרכו עוברת השירה הזאת המיוחדת. זו לא שירה שנכתבת, אני לא כותבת אותה לפני, היא לא נכתבת למילים, היא שירה שנוצרת מתוך תקשורת, תקשורת עם ההוויה, תקשורת עם הכל והכל, והכל דרך הכל. אני חשה באופן מאוד פנימי, רגשי, ממש את האנרגיות בתוך הבטן, איך שהן מתחוללות, ואני מאפשרת להן יציאה דרך מיתרי הקול. זה גורם לי להרבה אושר ושמחה וריפוי גדול של הלב והנשמה. אני ממשיך לשיר. איזה כיף להעלים בתוך המסך ולהופיע שוב. Yeah.
אה